חנות לחומרי בניין מצאתי ברחוב בן שטח, במרכז העיר. הסוחר יצא מאחורי הדלפק, ובעיניים שמחות מיהר לקראתי כאילו הייתי ידיד טוב שלא ראה זמן רב. שלום עליכם, שלום עליכם, מה שלומי? טוב שבאתי, ולחץ את ידיי בשתי ידיו הרכות והחמות. לא היה לי פירור של רמז, מניין הוא מכיר אותי. התחלתי אפוא להתרוצץ בזיכרוני על פני ארצות והערים. החלשה. התבוננתי בו שנית. איש נמוך קומה, בלבוש מסורתי. זקן, פאות, ציציות בחוץ. תוך כדי חיוך הציג את הרווחים שבין שיניו הקדמיות. הוא שחרר את ידי וביקש ממני שאשמור כמה דקות על החנות. שיש לו פגישה קצרה ליד בניין הדואר. משהו חשוב, דחוף. תכף הוא יחזור. ויצא בחיפזון בלי להקשיב לתשובתי. צעדתי אחריו עד הדלת וראיתי אותו ממהר בעלייה בכיוון הרחוב יפו. ציציות פאות בתנועה מבוהלת. הסתובבתי בחנות בצעדים זהירים, קצת נבוך. היו שם שני חדרים עם חומרי בניין. באחד מהם מצאתי לוחות קלקר. זה מה שבאתי לקנות. מיששתי קצה של לוח לבן ומחוספס. ולפתע, קיק, טלפון צלצל. בתגובה טבעית רציתי להרים את השופר. לא הרמתי. מה אני אוכל להשיב שאני זר כאן? חדש בירושלים. כשהרמתי את השופרת, ניתק הקשר. רק שלא ייכנס לקוח, חשבתי, וכעסתי על השעון שלי. קורה לפעמים שהזמן נעצר ולא זז. משהו דומה קרה לי פעם, פושט יד בחיפה, אני נזכר, שקיבץ נדבות במעבר התת-קרקעי שבהצטלבות הרחובות הרצל באלפור. כמעט יום בדרכי לעבודה הייתי משלשל מטבעות לתוך קופסתו. פעם נתתי לו שטר וביקשתי עודף. מזמן רציתי לדובב אותו, זו הייתה הזדמנות. חשבתי שתוך כדי ספירת הכסף אולי נצליח להוציא ממנו איזושהי מילה. אבל בניגוד לסוחר ההוא בירושלים שסיפרתי, קבצן היה שתקן שרוף. בנוסף לכך הוא עטף את ראשו ולחייו בסוודר אדום עם קשר מתחת לסנטר ככנפיים של ציפור בינונית. אפילו דברן היה מתקשה לגמגם משהו. לקחתי את העודף שהוא ספר בזריזות של קופאים מנוסה ועמדתי להמשיך בדרכי. לפתע הוא התכופף ולחש באוזני שהוא צריך לשירותים. אולי אעשה לטובה ואשמור דקה או שתיים על הקופה. הוא מיד יחזור. בפי שניהם מי שחזרו הייתה אותה שאלה. בעל החנות מירושלים ביקש לדעת אם היו לקוחות בזמן שהוא נעדר מהחנות. והקבצן שאל, מה תאפס ארנקווישן אין צוויצה? משהו ביידיש. זרקו משהו פנימה בינתיים? ואני יצאתי משתי הפגושות במצב רוח מרומם. עוד יש בארץ, חשבתי, שני אנשים שנותנים אמון.